Thank you, General Kekis. תודה, אליעזר. הדובר השלישי במושב הזה, שהוא מושב שהוא מאוד קרוב לליבי, כי הוא מחבר את הציפורים של יוסי לחיל האוויר ומורשתו. הדובר השלישי, השני בעצם מתוך הקבוצה הזו, הוא תת-אלוף במילואים שלמה אגוזי, בן קיבוץ כפר מנחם, מ-65 הוא טייס קרב, גם הוא טס על הפנטומים, היה במלחמת יום כיפורים בטייסת 107, טס על הפנטומים, לאחר מכן היה טייס במטוסי F-15, קריירה מאוד מאוד ארוכה, ובעוונותיו הוא היה ראש מחלקת בטיחות טיסה ובקרה בחיל האוויר משנת 82 עד 85. הוא המציא את יוסי לשם ולא רשם פטנט. עכשיו, מי שמכיר את יוסי, ואני חושב שרוב הקהל שיושב פה בעולם מכיר את יוסי, לא צריך לרשום פטנט, כי מישהו שבר את התבנית. אני רוצה לקרוא לידידי שלמה אגוזי, הבמה היא שלך, בבקשה. בהקשר לשתי הרצאות שהיו קודם, שש שנים לפני אליעזר הדר, ב-1971, איתן פלד ואני היינו טייסי פנטום אחרי מלחמת ההתשה, ובני פלד החליט לשלוח אותנו לארצות הברית על מנת להראות לאמריקאים שהישראלים הם לא סתם נייטיבס. הוא אמר לנו, לכו תטוסו 6-7 שבועות בטופ גן הידועה במירמר ותראו להם שאנחנו יודעים לטוס על פנטום. כששמעתי את אליעזר הדר נזכרתי בתקופה המופלאה הזאתי, ואכן ללכת לטוס בחילות אוויר אחרים, המסקנות דומות, חוויה דומה, זה פשוט חוויה שנעים לשמוע. תודה רבה לשניכם. דבר שני שרציתי להגיד זה בהקשר ליוסי לשם. דיבר מפקד יחידת הבקרה ולא תיאמתי איתו את הדברים, אז אני אגיד את זה בקצרה. ב-1983 חיל האוויר הישראלי טס 70% מהטיסות שלו בסיני ו-30% מהטיסות שלו בשטח מדינת ישראל ובים. היה ברור לנו שאנחנו עומדים ב-83 להחזיר את כל השטח הגדול של סיני, צריכים להכניס את כל חיל האוויר לתוך השטח הקטן. חיל האוויר היה במספר מטוסים הרבה יותר גדול ממה שהיום, והיה ברור לנו שהכנסת חיל האוויר לשטח הזה לא תהיה דבר פשוט. עשינו מחקר על 10 שנות תאונות בחיל האוויר, 10 שנים אחרונות, והיו הרבה יותר תאונות מה שהיום, בסדרי גודל. מדינת ישראל, אם הייתה יודעת מה שהיה אז, לא הייתה עוברת על זה לסדר היום. שציפורים הייתה רק אחת הבעיות ולא הבעיה החמורה ביניהם. אתם יכולים לראות פה את עמוד התוכן מתוך החוברת שיוצאנו על 10 שנות תאונות בחיל האוויר. חיל האוויר ריסק אווירונים מסחרורים, מתקלות מנוע, מהתנגשויות עם ציפורים, מהתנגשויות הרבה יותר בקרבות אוויר, מוורטיגו ומשאר הסעיפים שכתובים פה. המספרים היו גבוהים. מציפורים סבלנו סך הכל ב10 שנים האלה 8 תאונות, נזק 4 ו-5, נזק 5 מטוס התרסק ואו גם טייס נהרג, נזק 4 תאונה מעל $100,000, בדרך כלל הרבה יותר, והיו עוד כמה עשרות רבות של תאונות, נזק 3 ומטה. בשלב הזה שהחלטנו להתמודד עם כל הדברים, החלטנו שציפורים זה לא בדיוק המומחיות הכי גדולה שלנו ונחפש איך לעשות. השגתי תקציב לא גדול ופרסמנו קול קורא. ישר התחילו להגיע אלינו הרבה אנשים
והייתה הרגשה שהולכים לקראת הרבה תוצאות של עבודות אקדמיות, שמזה פחדתי, שגם הזמן שלנו ילך וגם האקדמיה לא תעזור לנו, עד שהגיע איש בסנדלים, יוסי לשם, ואחרי שיחה קצרה איתו, והוא יודע לשכנע, אמרתי לראש הענף, נבדוק אותו. העמדנו לו בהתחלה צסנה לחקר הנדידה, ואחרי זה שלא הצליח, אחרי זה מזלט שגם לא הצליח, בהמשך הבאנו דאון, ובהמשך הוא בערך תקצב אותנו, כי לנו לא היה דאונים בחיל האוויר כמו שאתם יודעים. ואני מוכרח להגיד ש מפה הכל היסטוריה, היו תוצאות טובות. החשש הגדול שלנו שיהיה גידול גדול מתאונות ציפורים התבדה, והחלטות שלקחנו אפשרו לחיים בצוותא בין הציפורים ובין מטוסי חיל האוויר. וזאת באמת דוגמה, כמו שאמרה קודם הגברת מאוניברסיטת תל אביב, דוגמה נהדרת לשיתוף פעולה מוצלח בין דיסציפלינה צבאית ואקדמית. לא כתבתי פטנט. דרך אגב, ועכשיו זה מתקשר להרצאה שלי, עד היום לא הסבירו לי איך מנווטות הציפורים בנדידה. שמעתי גם מיוסי כל מיני הסברים. פעם אמרו לי שהירח, פעם אמרו לי ששדות מגנטיים, פעם אמרו לי שרעשי הגלים. שמעתי הרבה הסברים, זה גם הסביר לי שכמה פעמים בחיים למדתי את חוקי האווירודינמיקה בעילוי, איזה עילוי יש. את זה עוד לא שמעתי הסבר אחד משכנע איך הם בדיוק מבצעות את הניווט, וזה מתקשר לחלק הבא של הרצאתי. אני התבקשתי לדבר על חוויות של טייס צעיר במלחמת ששת הימים, ובעיקר על היום הראשון שהיה מבצע מוקד. אני לא בא לחדש דברים היסטוריים, יש פה גם בקהל, אני רואה הרבה אנשי חיל האוויר שאני בכלל צריך לברור את מילותיי שלא יתפסו אותי בטעויות גדולות מדי, ואני מבקש תארות לקבוע אחר כך, כי אנחנו כבר בגיל הזה שמותר לנו קצת לשכוח, קצת לשנות את ההיסטוריה, די מקובל בארץ, ואז נא תתייחסו אליי בהבנה. אני לא בא לחדש דברים היסטוריים, לפעמים אלה שמחדשים לנו את ההיסטוריה אחרי 50 שנה, כמו שקראתי לאחרונה במאמר שנקרא, פורסם במעריב לפני שבועיים, הסיפור המלא על היום ששינה לחלוטין את פני המזרח התיכון. הפרסומים האלה טועים ומתאים, לפעמים הם מתאים בקטן, ולפעמים כמו במאמר הזה הם מתאים את הקורא בגדול. המאמר הזה היה על מה שאני הולך לדבר עכשיו. אני לא אתווכח עם הכותבים המלומדים, אני מכיר עובדות אחרות. חיל האוויר פתח את היום הראשון של מבצע מוקד בתקיפת שדות תעופה. במצרים. הזמם, זמם במילה, בחיל האוויר זה מילה זמן מעל המטרה, אצל הירוקים משתמשים במילה שין, זה אותו דבר. הזממים היו בין שעה 7:45 ועד 9:10, בוצעו כל התקיפות. הותקפו 11 שדות תעופה במצרים, 4 באזור סיני, 3 באזור התעלה, 3 באזור קהיר, ו1 בנסואף, שיושב בשורה הראשונה, היה לו את הכבוד, הרצל בודינגר, לתקוף אותו. חיל האוויר מנה אז סך הכל 200 מטוסי קרב, עוד 40 פוגות השתמשו במלחמה, אבל הם לא השתתפו במטס הזה. סדק חיל האוויר מנה 3 טייסות מיראז', 65 מטוסים, טייסת אחת גדולה של סופר מיסטר, 2 טייסות מיסטר, טייסת וטור ו2 טייסות אורגן.
הם המריאו מהבסיסים רמת דוד, תל נוף, חצור ולוד, טייסת אורגן אחת פרסה ללוד, וסך הכל למטס הראשון המריאו לתקיפה 175 מטוסי קרב ב-46 מבנים, השאירו עוד 12 מטוסי מיראז' להגן על שמי המדינה, והיו עוד כמה אווירונים לא שמישים, או שהיו כמה אווירונים שלא היו בשבילם טייסים. זה היה סדק חיל האוויר. 175 מטוסים המריאו בין השעה 7:15 ועד 8:20 לעשות את גל התקיפה הראשון. פה אנחנו רואים במפה את ארבע השדות בסיני, אל עריש, ג'בל ליבני, ביר גפגפה, ביר תמדת, שלושת השדות של התעלה, זה אבו סוויר, פעיד, כברית, וליד קהיר, אינשס, קהיר בינלאומי, קהיר מערב, והשדה הכי רחוק שנתקף היה בן נסואף. אנחנו רואים את הנתיבים שבהם טסו המטוסים באופן כללי. לאלה מביניכם שלא יודעים איך טסים אווירונים למטרה, אני אגיד מילה, ויסלחו לי אלה שכן יודעים. אין בשמיים כבישים, אין ווייז, אין תמרורים ואין רמזורים. טסים בדיוק כמו מלחמת העולם הראשונה, אני לא יודע איך הציפורים, זה נגיע בסוף. טסים כמו מלחמת העולם הראשונה, טייסים יודעים, מסרטטים קו על המפה, ועכשיו הם עושים זמן מפה שטח. זה מושג אצל טייסים, המילה זמן מפה שטח. מה זה אומר? אני טס במהירות קבועה, נגיד 420 קשר, זה אומר שאני עושה 7 מייל, אני אעשה לכם את זה בקילומטרים, אני טס נגיד 12-15 קילומטר בדקה. אז אני כל דקה מסמן על המפה איפה אני צריך להיות. אם אני שומר את הכיוון בצורה מדויקת, אחרי דקה אני צריך להיות כאן, אחרי 2 דקות כאן, אחרי 3. עכשיו אני בודק את הזמן שעבר על השעון, אני בודק על המפה איפה אני צריך להיות, ואני מוציא את הראש החוצה, ואני רואה אם אני נמצא בשטח מה שמסומן המפה, ואם לא, יש כל מיני חוקים איך אני מתקן ביחס למקום שחשבתי שאני צריך להיות. הבנתם? לא. זה באמת דבר קשה. וזה באמת דבר קשה שבשנים ההם היה רק מצפנים, לא כל כך מדויקים, לא היה GPS, לא היו מערכות אינרציאליות, ורמת דיוק הניווטים הייתה יותר טובה ממלחמת העולם השנייה, אבל רחוקה מאוד ממה שהיום. גם המפות היו קצת פחות מדויקות. כשהולכים לגיחה כזאת, יש מספר שלבים. א', צריך להמריא בשלום, מטוס כבד, טסים למטרה בניווט נמוך, מאוד בדרך כלל, שלא להתגלות ידי המקם, עושים תקיפה שכללה יפה פצצה אחד, שלושה יפי צליפה עם תותחים, מתרחקים מהשדה בשביל לא להיפגע מנולמם נמוך, מטפסים לגובה, חוזרים ישר על שיריות הדלק. מה היה החלק הכי קשה בטיסות האלה? הניווט. תאמינו לי, טסתי הרבה שנים, אני זוכר את הגיחות האלה, זו הפעם הראשונה שנהניתי, שלא הייתי אחראי על החלק הזה. הניווטים היו חלק קשה מאוד במשימה הזאת. את האימון הזה של תקיפת שדות תעופה עשינו כולנו הרבה פעמים. ב-20 חודשים שחלפו מאז שסיימתי קורס טייס ועד היום הזה, עשיתי את זה על מטוס אורגן, עשיתי את זה על מטוס מיסטר, ועשיתי את זה על מטוס מיראז', כל הפעמים בערך אותו דבר. עשינו את זה ביום, בצהריים, באור ראשון, באור אחרון, תקפנו את כל בסיסי חיל האוויר בדמה, והיה לנו מטווח אחד ששם גם זרקנו את זה בחי, באזור חלוצה, היה לנו משהו כמו שדה תעופה, ושם התאמנו.
אנחנו היינו שלושה טייסים צעירים, במושגים של היום צעירים מאוד מאוד, בני 21 וחצי, שהגענו חודשיים לפני מלחמת ששת הימים לטייסת 119 מיראז' בתנוף. היינו אחרי 4 חודשי הכשרה על מיראז' לטייסת 117, זה הטייסת של אליעזר ברמת דוד, והיינו פחות משנתיים מסיום הקורס, כשהמיראז' האווירון הכי משוכלל בחיל האוויר, סוג האווירון מטוס הקרב השלישי שלנו, המיראז' היה אז, מה שאחרי זה היה הפנטום, מה שאחרי זה היה ה-F-15-16 ומה שעכשיו אולי ה-F-35. המיראז', אני מוכרח להגיד, כשמו כן הוא, עד היום זה מקסם. המטוס הכי יפה שאני טסתי עליו בכל ימי חיי, גם שטסתי על אווירונים יותר טובים ממנו, הוא נשאר האווירון הכי יפה. תפור כמו כפפה על היד, אלגנטיות צרפתית במיטבה. אנחנו היינו לפני המלחמה עם ניסיון של 6 חודשים על המטוס, עם 120-130 טיסות על מיראז', כשבחיל האוויר הייתה דרישה בשביל כשירות מבצעית להיות 8 חודשים עם ניסיון על המטוס בשביל להיות כשר למשימות אוויר קרקע, ו-12 חודש בשביל להיות כשר למשימות אוויר אוויר. למזלנו, בטייסת 119 היו 19 מטוסים ו-16 טייסים. מפקד הטייסת, רן פקר, רונן, שנפטר השנה, החליט שהוא מעדיף להשאיר אותנו בטייסת, למרות שלא היינו כשרים, בניגוד לנהלים, מה שהיה דבר רע, אבל גם מאוד טוב בחיל האוויר, וככה אנחנו מצאנו את עצמנו נשארים בטייסת. זה דרך אגב היו צבעי המיראז' במלחמת ששת הימים, זה היו צבעי המיראז' במלחמת יום כיפור, זה מטוס דו מושבי, חיל האוויר הישראלי רכש 72 מיראז'ים חד מושביים, 4 מיראז'ים דו מושביים, שהוא הגיע למלחמת יום כיפור, אחרי 4-5 שנים מה-75 נשארו לו 65, ראיתם בסדק, והיו תאונות שלא רק מציפורים. זאת טייסת 119 עם 4 מטוסים בתצורת ירוט, וככה אנחנו מצאנו את עצמנו מאוישים בשלושת הרביעיות הראשונות של הטייסת שפתחו את המלחמה בתקיפת שדות התעופה. אתם רואים ככה, ככה נראה לוח המשימות. טייסת 119 פתחה את המלחמה בתקיפת שדה תעופה אינשאס, ושתי רביעיות לתקיפת קהיר מערב. ברביעייה יש היררכיה של טייסים. מספר אחד עושה את הכל. הוא נותן תדריך, הוא מוביל, הוא מנווט, תזכרו את זה טוב, הוא גם מפציץ, הוא גם יורה, הוא גם מדבר ברדיו והוא גם מנהל את כולם. מספר 3 צריך לעשות את הכל, אם קרה משהו לאחד, מתה לו תקלה, מצפן לא עבד, משהו לא בסדר, זה עובר ל-3. הבא בתור, אם קרה משהו, מי זה? 4. 2 זה התינוק בחבורה, וזה היה בטיסות כאלה יתרון גדול מאוד, מפני שהניווט היה החלק הכי קשה, ומספר 2 זה היה מקום אולטימטיבי להיות בו. אין חשש שיעבירו לך את ביצוע הניווט, שהיה החלק הכי קשה. ואכן, שנכנסתי למטוס, אחרי שלקחנו את המפות ואת התצאות ואת האקדח ואת כל הציוד ששמים עלינו את זה ואת זה ואת זה, שנכנסנו למטוס, לקחתי את המפה ושמתי אותה פה בצד ואמרתי, זה אותי לא מעניין. לחלק הקשה הזה אחראים אחרים. ב-5/6 ירדנו ב-4 בבוקר לטייסת. האמת היא שהרגשנו את האווירה, אבל לא האמנו שבעוד 3 שעות נמריא למצרים, כי דברים דומים לזה כבר היו לנו בעבר. נכנסנו לחדר תדריכים וראינו את האיוש, ועדיין חשבנו מתי עוד יעצרו אותנו.
המשימה והמטרות היו מוכרים לנו מלימוד קודם ומתדריכים קודמים, וגם הנושא של הסעות והמראות בנדמת הלכות היה מוכר, היה אסור לדבר. מה שכתוב פה על הלוח זה לא היה כתוב אז, זה נכתב בשחזורים, אבל למעשה בטיסה, בתדריכים האלה הדגישו לנו, מכיוון שכל היה מוכר וכל היה כבר רוטינה, הודגש בתדריך שני דברים מאוד. אחד, שכל תהליך הטיסה עד התקיפה לא תהיה אף מילה ברדיו, אסור לדבר, אסור לשאול, אסור להגיד, זה הדבר אחד. ודבר שני, זה הטיסה בגובה הנמוך מתחת למקם, שמקם לא יוכל לגלות אותנו. הנחיה הייתה לטוס בגובה של 30-40 מטר לאורך כל הדרך. הטוס 30-40 מטר, ידענו כי התאמנו, האמירה אף מילה נתנה הרגשה שזה משהו אחר, כי גם נאמר באותה נשימה, מי שיש לו תקלה, דלק, מנוע או משהו, מסתובב וחוזר ולא מוציא אף מילה. לעומת זה, אם יש לו תקלה והוא צריך לנטוש, הוא נוטש ולא מוציא אף מילה, או שימצאו אותך או שלא ימצאו אותך, אל תוציא אף מילה. זה נתן בתדריך עוד נופך, במיוחד לטייסים צעירים כמונו. מילים כאלה לא שמענו קודם, למרות שהתרחיש היה צפוי ומוכר. אני הייתי מאויש כמספר 2 במבנה הראשון של הטייסת, שיועד לתקוף כמבנה ראשון את שדה תעופה אינשאס בשין פלוס 5 דקות. ב-7:50 היינו צריכים להפיל את פצצות על אינשאס. איוש המבנה היה רן פקר, אנוכי, פריגד וסניר. תדריך 45 דקות לכלל הטייסת, 30 דקות לכולם, בעיקר לניווט, חלוקת מטרות. יצאנו מוקדם למטוסים, על כל 12 אווירונים היה אווירון אחד רזרבי, וכל אחד אמר, אם תהיה לי תקלה, אני הראשון שירוץ וקח את האווירון הרזרבי. לא היה צריך, כולם יצאו, הוא נשאר על הקרקע. הנאות והסעות בדממת הלכות, בלי להגיד אף מילה, ידענו לאיזה מסלול צריכים להסיע, מטוס כבד, לא היינו מתורגלים אליו, מרז שהוא חלק, הוא שוקל 6 טון, שהוא מלא עם כל הפצצות, הוא שוקל 12 טון, כפול, לא היינו רגילים לדבר הזה. אני חושב שאני בכל החיים שלי אולי פעם או פעמיים לפני זה עיסעתי והמראתי בתצורות דומות לזה, כבדות, ואתה מגיע לעמדת המראה, כל האווירונים מסביב, נוסף לכל פרסו לבסיס 4 ווטורים שבודינגר היה ביניהם, כי הם היו צריכים לטוס לשדה הכי רחוק, שזה היה בן אסואף, ומכיוון שרמת דוד רחוקה ב-100 קילומטר משם, הם פרסו בערב לפני זה אלינו, ושלתת לנו הרגשה של נופך מלחמה, שמו לנו גם עוד איזה 4 מפציצים על ידינו. כבר בעמדת המראה ראיתי שמספר 1 שעמד על ידי, אתה מכיר את הטייסים לפי, אי אפשר להכיר אותם כולם עם כסדות, אבל לפי מספר האווירון אתה יודע אחרי מי אתה צריך לעלות, ואתה יודע איפה שאר בני המבנה שלך. אני עמדתי על יד המוביל, כבר ראיתי במהלך 15-10 דקות שאתה עומד לפני המראה את מספר 1 מחזיק את המפה, הופך אותה, מזיז אותה, משנה אותה, וכבר הייתה לי ההקלה הראשונה. התברר לו שהוא טעו לו ב4 דקות בזמן ההמראה שהוא צריך להמריא. עכשיו אי אפשר להגיד למגדל, עכשיו אני רוצה להמריא 4 דקות יותר מוקדם, כי אסור לדבר. עכשיו טיסה כזאת באופן כללי לוקחת מההמראה מתל נוף עד להגיע לשדה תעופה אינשאס על יד קהיר, זה 26 דקות. עוד 7 דקות, 8 דקות תקיפה, ועוד 25 דקות חזרה, כל המשימה שעה. לחסוך 4-5 דקות בהמראה, סליחה, לאחר 4-5 דקות בהמראה ולהגיע בזמן, די קשה באווירון, במיוחד שלשם זה אתה צריך לטוס הרבה יותר מהר, יהיה פחות דלק. היה ברור לי למה הבחור מזיע, לא ראיתי, לא הרגשתי שהוא מזיע, אבל ידעתי שהוא מזיע על ידי. ואכן מיד אחרי שבמקום רביעיית הווטורים המריא השלישייה, בודיגר אחר כך יגיד לכם למה, הם המריאו בכיוון ההפוך,
היינו צריכים לחכות לאור ירוק, היה אסור לדבר, ועמד פקח שהיה מדליק לנו אור ירוק, שזה סימן שמותר לנו להתיישר, ושם מנצנץ היה מותר להתיישר, קבוע היה מותר להמריא. מיד אחרי שהמריאו הוותורים, בלי אור ירוק, בלי כלום, רן עלה על המסלול, בקושי הספקנו להתיישר, הוא המריא עם מבאר, האווירון אוסף לאט מהירות, אתה פותח מבאר ממריא, המוביל בדרך כלל בטיסות כאלה פונה ימינה ושמאלה והוא מאפשר לשאר בני המבנה להצטרף אליו כי הם המריאו 10-15 שניות אחריו. רן לא עשה הנחה, 4 דקות איחור זה המון, המרנו לכיוון רחובות, פנינו לפלמחים, אני כבר עליד פלמחים, בקושי ראיתי אותו, פחדתי שאני אאבד אותו, מה עשו פריגת וסניר אני לא יודע. וככה נראינו שיסענו עם האווירונים הכבדים, אמרנו, הקו האדום זה הנתיב שטסנו בו. שני דברים אפשר ללמוד בו. ראשית, בנתיב בים יש, אמרנו, זמן מפה שטח, נכון? זמן יש, מפה יש, שטח, אין מה לתקן, הכל ים. אז תשים כיוון. הדבר הבא, פה יש מעט קווים. היו פה המוני אווירונים. לא היו 175 מטוסים, אבל היו פה בערך 60-70 בשלב הזה. טסים במהירויות שונות בין 500 קילומטר לשעה עד 900 קילומטר לשעה, טסים להם בנתיבים. אלא מה? יש פה רביעה אחת שהיא באיחור של 4 דקות. היא אסור לעלות למעלה לעבור את כולם, כולם טסים בגובה 30-40 מטר וזה היה מראה סוריאליסטי. מספר 2 בטיסה כזאת, כל מה שהוא צריך זה לדאוג לא להיכנס לים, לשמור את מקומו על יד המוביל, וראית, טסנו פה בתוך הנתיבים ורביעיות היו מתקרבות ומתרחקות, שאני מסתכל ואני אומר רגע, אנחנו נעבור מעליהם או מתחתיהם? אין הרבה מתחתיהם כי זה 30-40 מטר. עכשיו, השאלה מי ראשון יעלה למעלה, כי אין חוקים, וגם אסור להגיד ברדיו, שים לב אתה מתקרב. חבר, הייתי שואל, המוביל רואה או לא רואה? גם חבר, כיווני התקרבות הם לא כמו בקווים. אלה שבאו מרמת דוד, או מלוד, או מחצור, הם התכנסו לנקודות האלה מכיוונים שונים בים. לא היה ברור, זה היה מראה סוריאליסטי, כמו שאמרתי, הניווט לא היה קל. הנקודה הבאה שאתה חוצה את הקו, גם היא לא נקודה קלה להזדהות. יש פה פוינטר, אני לא יודע, אתם רואים שם איפה חוצים את הקו, זה באזור הברדוויל, וישר נופלים על הדלטה. הניווט היה באזור של 850-900 קילומטר לשעה. כשנכנסנו לתוך הדלטה, זה אחד האזורים, כמו שאמרתי, בים אי אפשר לתקן את הניווט. כשחצינו את קו החוף אי אפשר לראות עדיין כלום, כי זה משתנה שם מאוד. והדבר הראשון שבו אפשר להזדהות קצת זה הדלטה. מי שמכיר את הדלטה, אי אפשר להזדהות. זה הכל תעלות, תקלים, סירות מפרס לבנות, פלחים שמרימים את הראש ועושים לך שלום, ציפורים שעולות ממקווה המים עקב הרעש, מראה פסטורלי מענה למספר 2 וסיוט לא קטן למספר 1 שצריך לנווט. לפי נדנודי הכנף שהיו, יכולת לראות שקשה מאוד למצוא את הניווט. המטרה היא, אתה מאיץ לקראת המטרה, אתה מאיץ למהירות של כ-1,100 קילומטר לשעה בערך, והדבר הבא, לקראת המטרה, זה שדה תעופה עין שס. המטרה היא להגיע כשני קילומטר בצד, למשוך, ואו שתראה את השדה למטה או שלא תראה, עכשיו יתברר עם כל מה שעשית עד הרגע הזה. אמרת,
טסת, ניווטת, האם הגעת או לא. רק בשלב הזה יודעים את זה. ואכן, משכנו, ורן הצליח בניווט, מושכים לגובה של 2 קילומטר, אתה טס בגובה נמוך, מאיץ, פותח מבאר, עולה 5-6 שניות לגובה של 2 קילומטר, מתהפך על הגב ונכנס להפצצה. מטרות ההפצצה שלנו היו, רואים אותם פה, מסומנות. מספר אחד היה צריך לסגור את המסלולים בחלק התחתון, אני הייתי צריך להפציץ בחלק השני, ו3 ו4 לסגור את שאר המסלולים. המטרה היא לסגור צמתים, צמתים חשובים במסלולים שלא יאפשרו למטוסים שעל הקרקע להמריא. זאת הייתה המטרה. רואים פה בצד היו גם מטוסים. שדה תעופה עין שס היה השדה המרכזי של המצרים, היו בו 3 טייסות מיג 21 מהדגם הכי חדש, רובם עמדו בליינים על המסלולים, חלקם היו בתוך החורשות ביצים. משכנו, היה קצת עננים וערפילים, אבל אפשר היה לראות את השדה, ונכנסנו להפצצה. מטוס מיראז' סחב 2 פצצות 500 קילו. זה מה שהיה. ביף אחד היינו צריכים לזרוק, אתה מושך לגובה 2 קילומטר, ועכשיו אתה יורד בצלילה. לא היו למטוסים אז שום מערכות כינון חימוש. היית צריך לשמור על 3 פרמטרים בשביל לפגוע. זווית צלילה נכונה, מהירות נכונה, ולשחרר את הפצצות בדיוק בגובה 500 מטר. אם לא עמדת בשלושת הפרטים האלה, וגם קצת חשבת ברוח, הפצצות לא היו פוגעות. אחרי יציאה מהפצצה, עשינו 3 יפי צליפה, למיראז' היו תותחים של 30 מילימטר, ואתה עושה את הסיבוב בגובה של עוד פעם 70 מטר, מושך לגובה של כ-700 מטר, ונכנס ליף צליפה עם התותח. יורה בטווחים של 500-700 מטר, פעם ראשונה שראינו לפנינו מטוסים מתפוצצים, התוצאות היו טובות, רמת המקלענות הייתה טובה. אפשר פה לראות איך נראה הדבר מהתמונה של הכוונת. אם אתם רואים מעל הצלב, רואים נקודה לבנה, שמסביבה יש מספר נקודות, זה הנקודה שבה הטייסים מכוונים. אפשר שם לראות 3 מטוסי מיג 21, זה אחד מהיפים. ברגע שאתם רואים את המשולש השחור בצד ימין למעלה, זה השלב שבו לוחצים על ההדק. סך הכל מותר ללחוץ 2-3-4 שניות, כי אין לך הרבה שניות ירי. צריכים לשמור את כל הפגזים שיש. יש, נדמה לי שהיה לנו 140 פגז בכל תותח, אם אני לא טועה. תקנו אותי פה ל-125, תודה. וזה מספר שניות מועט, אז אפשר לראות בכל יף 4-5 שניות ירי. והמצלמה ממשיכה לצלם עוד 3-4 שניות השעיה לאחר מכן. זה יפה הצליפה. פה אפשר לראות התוצאות. אותה שלישייה, ואני תכף אדבר מילה על התוצאות שהיו. אוקיי. הצילום הזה צולם על ידי מיראז', צילום מהטייסת. שראיתם קודם את לוח הטיסות, היו שם 3 רביעיות שהלכו לתקוף שדות תעופה, 4 מטוסים, 2 זוגות שהיו אוויר אוויר, והיה מטוס בודד שהלך לצלם את כל התוצאות של תקיפת שדות התעופה. זה בעיניי אחד הסיפורים היפים והמרתקים. פה אנחנו יכולים לראות את הצל של המטוס הזה שמצלם, זה מיראז', אם אתם רואים את הצל שלו, זה חיבור של כמה תמונות, זה קצת מעוות, אבל אפשר לראות את הצל של המטוס הזה שצילם. בעיניי שליחת מטוס בודד לצילום היא משימה מדהימה. האווירון הזה טס בגובה של 50-80 מטר במהירות של 1,000 קילומטר לשעה,
שהוא צריך להגיע לא למטרה אחת לנווט, אלא לכל שדות התעופה, כשהוא לבד, ולצלם אותם. כל פעם כשהוא היה מגיע לשדה, הוא היה מושך לגובה של 300-400 מטר, מצלם, יורד למטה וממשיך לשדה הבא. כמובן שהוא עושה את המשימה הזאת, הוא לא יכול לא לבדוק אם יש מטוס אויב אחריו, לא שום דבר, כל מה שהוא יכול זה לראות אם עוד יש לו דלק להמשיך ולנווט. את זה הוא עשה בלי נווט, בלי מערכת ניווט ובלי GPS. עד סוף הטיסות שלי בחיל האוויר, 31 שנה בכל סוגי המטוסים, הייתי שואל את עצמי אם הייתי עומד במשימה הזאת, ולא הייתי בטוח. פה אנחנו רואים, הנה, הוא עובר ומצלם, יש פה אנשים שהשתתחו על הקרקע מרעש המטוס, זה אותו צלם בודד, אנשים שהשתתחו על הקרקע מרעש המטוס שעובר מעליהם בגובה של 20-30 מטר. פה אנחנו רואים יפי צליפה נוספים שנעשו, ופה אנחנו רואים שלפעמים טייסים יורדים כל כך נמוך לצלוף, אז אפשר לראות את האווירון, אפשר לראות במה הוא מכוסה, אבל הטייס כבר לא יכל להוריד את האף לצלוף. אתם רואים כמה נמוך הוא טס, ותסתכלו מקדימה מה קורה לטייס הזה. הוא מתקרב, הוא כמעט נכנס באנגר. ברגע האחרון הוא הצליח להרים את האף ולא להיכנס לאנגר. כמובן שלצלוף הוא לא יכל. היו יפים יותר טובים, פחות טובים. סך הכל הטייסים היו מנוסים. שאנחנו רואים פה, דרך אגב, למושג כללי, 16 תמונות זה שנייה. כלומר, מה שאתם רואים פה את הרצף זה פחות מרבע שנייה של המטוס מתקדם. 16 תמונות מהוות שנייה, מזה אפשר להבין בתמונות מה נראה. זה אנשי הטייסת כמו שהם טסו במטס הראשון. רואים כל פעם המוביל מקדימה פה, אתם רואים את האנשים עם המספרים. רן פקר היה המוביל של אינשס. עודד סגי היה המוביל של קהיר מערב הרביעה השנייה, אגסי המוביל של הרביעה קהיר מערב השלישית, איתן קרמי מוביל מבנה יירוט ראשון, סלמון מוביל יירוט שני, ומספר 17 הצלם הבודד אורי ארי. מאנשי הטייסת האלה שלושה נפטרו השנה, רן, עודד סגי ואיתן קרמי. אחד נהרג ביום כיפור שלח, ועוד שניים נפטרו בשנים עברו. אני אגיד כמה מילים לגבי תקיפת דות תעופה. קודם דיברתי על הגל הראשון, על היום הראשון. יום הלחימה הראשון היו 5 גלי תקיפה, הותקפו 26 שדות תעופה, 18 במצרים, 5 בסוריה, 2 בירדן, 1 בעיראק. חיל האוויר עשה במטס הראשון 170 גיחות, אבל בכל היום 470. הוא איבד בגל הראשון, בגל הראשון שעליו דיברתי בהתחלה, הוא איבד 8 מטוסים, 5 הרוגים ו2 שבועים. בכל היום הראשון הוא איבד 18 מטוסים, 11 הרוגים ו3 שבועים. כלומר, 10% מסדק חיל האוויר עבד ביום הראשון. תוצאות התקיפה, הושמדו 400 מטוסים על הקרקע ובאוויר. אנחנו רואים פה שכל שעתיים יצא גל, יש פה את ה-18 שדות של מצרים, למטה זה השדות של סוריה, ירדן ועיראק. אנחנו רואים שמהגל השני, הקו שמסומן כאן, עיקר המאמץ הלך לתקיפת שדות תעופה בסוריה, ירדן ועיראק. ודבר אחרון שרציתי להגיד, זה מלחמת ששת הימים לעומת מלחמת יום כיפור. אני מסיים. 6 שנים אחרי זה, מלחמת יום כיפור, אנחנו, שלושת הטייסים הצעירים של ששת הימים, כבר היינו סמתי א' בטייסות הפנטום, ומובילים בכירים לכל המשימות. נזכרנו בערגה במשימות של ששת הימים, שסך הכל הייתה מלחמה הרבה פחות קשה מיום כיפור. כל בני הדור, גם אלה שיושבים פה, חוו התבגרות מהירה בין השנים 67 ו-82, שהייתה שונה מאוד. ומה אנחנו רואים בהשוואה? זה את הדברים הבאים. ימי לחימה 6 לעומת 19, סדק הקרב 200 מטוסים, 9 טייסות, ביום כיפור 390 מטוסים, 14 טייסות, גיחות 3,700 לעומת 11,200,
אבדות מטוסים, בששת הימים איבדנו 45 מטוסים, ביום כיפור איבדנו 110 מטוסים, סך הכל מהם 103 מטוסי קרב. הרוגים, בששת הימים היו לנו 24 הרוגים ושבעה שבועים, ביום כיפור היו לנו 53 הרוגים ו44 שבועים. תוצאות, זה אני משאיר להיסטוריונים. בכל אופן, בין התדמית ובין התוצאות יש פער גדול. דווקא מלחמת יום הכיפור, שנתפסה בעיני רבים כפחות מוצלחת, היא זאת שהובילה לחתימת הסכם השלום עם המצרים ולהחרפת בעיות הציפורים. תודה רבה.